אני חייב לשתף אתכם במשהו שאני ככה לפעמים רואה מהצד, אבל עושה לי טוב בלב. תראו כמה חשוב מי האנשים שמקיפים אתכם. היה לי לקוח שפשוט נאבק במשך שנים בחובות ובהתחייבויות, היה קם בחוסר חשק לעבודה, היה רב עם אשתו כל היום ועם הבן שלו שעבד בעסק, ופשוט חי חיים, בוא נגיד לא כיף. עבד מאוד מאוד קשה למחייתו ולפרנסתו, ולא באמת הצליח. לפני מספר שנים פגשתי אותו וראיתי שהוא ממש פורח, והוא עבר מקום והוא לקח מקום מאוד מאוד גדול. שאלתי אותו מה קרה, הוא אומר לי, אחי, התגרשתי. הפסקתי עם הדיכוי שהיה עליי כל כך הרבה זמן, עם הריבים ועם העצבים, ומה שנשאר לי כרגע זה רק ליהנות מהעבודה ולהצליח, והוא באמת מצליח. בעודי מעלה לכם את הסרטון הזה, הוא כבר עובר למשרד השני שלו בנוסף מאז שהוא עבר, כי כל פעם הוא רק גדל. עכשיו זה לא משנה אם הוא התגרש מאשתו או עם מי שהתגרשה מבעלה. פעמים רבות דווקא האנשים הקרובים ביותר הם אלינו, הם אלה בעלי ההשפעה הגדולה ביותר לדכא אותנו. למה? כי אם בן אדם בסביבתנו הקרובה לא רוצה בהצלחתנו, כובד משקלו יהיה גדול ביותר. לכן כל כך חשוב לדעת במי אתם מקיפים את עצמכם. אז קודם כל אני מאחל לו המון המון בהצלחה. לא אמרתי לו את זה באופן אישי, אני מתלבט אם לשלוח לו את הסרטון או לא, כי זה משהו מאוד אישי, אני ככה מבחין בזה מהצד. אני גם רואה כמה הוא מאושר, דרך אגב הוא בזוגיות חדשה ונהנה חבל על הזמן. לא שזה מתכון לגירושים, זוגיות זה לא דבר קל וצריך להתמיד, אבל אם יש מישהו בסביבתך שרוצה ברעתך, תתרחק ממנו כאילו את הוסיין בולט, האצן המהיר ביותר בעולם. חברים, תקיפו את עצמכם רק באנשים שרוצים שתצליחו. אוהב אתכם. ביי ביי.